הפעם אני רוצה לדבר על עניין ידיעת האני. מה זאת אומרת ידיעת האני? הידיעה שהאדם יודע שהוא קיים. וכידוע לרבים וטובים, שחלק גדול מהשיטות הרוחניות בעולם מנסות לגרום לאדם לא לדעת שהוא קיים, לבטל את האני, לבטל את האגו. ואפשר לקרוא לזה בהרבה הגדרות, אפשר להגיד כן, אתה תדע שאתה קיים, אבל לא יהיה לך רצון. כן, אתה תדע שאתה קיים, אבל אתה לא תחווה את האני שלך. כל מיני הגדרות כאלה ואחרות. והשאלה הנשאלת היא, במהותו של הדבר, זה בעצם לבטל את האני. והשאלה הנשאלת היא, האם ברמה הטכנית, האם באמת אפשר לבטל את האני, או אי אפשר לבטל את האני. קודם כל נתחיל מהסוף, התשובה היא שאפשר. ונתחיל, ועכשיו נתקדם יותר קדימה ונאמר, ששום שיטה בעולם לא יכולה לעשות את זה, חוץ משיטה אחת שהיא שיטת הידיעה. ידיעת השורש של האני. אם האני ידע את השורש שלו, הוא יתבטל. ותכף נסביר את העניין כולו. אם אנחנו נסתכל, נגיד לבן אדם, ניקח בן אדם, נגיד לו, תרשום את כל הדברים שאתה יודע, תרשום מה אתה יודע. אוקיי, אני יודע שיש כדור הארץ, אני יודע שאני קיים, אני יודע איך קובעים לי, אני יודע איפה נולדתי, יודע ידיעות, יודע כל יודע מראש הממשלה, יודע ידיעות כאלה ואחרות. עכשיו, ניקח את כל הדברים שהאדם יודע, ונבדוק דבר אחד, נבדוק האם הידיעות האלה, כוללות בתוכן את ידיעת האני, כן או לא. מה זאת אומרת? כאשר אדם אומר, אני יודע שיש מולי שולחן. האם הידיעה הזאת שהוא אומר, אני יודע שיש מולי שולחן, האם היא בעצם מעידה על כך שאתה קיים או לא? תשובה, היא מעידה על כך שאתה קיים. כי ברגע שאתה אומר, יש שולחן, אתה בעצם אומר, אני יודע שיש שולחן. זאת אומרת, כל ידיעה וידיעה שאתה יודע, אתה בעצם כולל בתוכה את הידיעה של עצמך. אתה לא יכול לדעת שום דבר בלי לדעת שאתה קיים. איך תדע משהו בלי לדעת שאתה קיים? בן אדם יכול לדמיין משהו אחד שהוא יכול לדעת אותו בלי לדעת שהוא קיים? הרי איך זה עובד? יש תודעה שהיא חובה מידע. מי יודע את המידע? התודעה, האני. האני יודע את המידע. זאת אומרת שהמידע נמצא מחוץ לאני. האני יודע את המידע. עכשיו, אם לא היה אני, לא היה מי שידע את המידע. עכשיו, יכול להיות שהשולחן יהיה קיים, יכול להיות שהשולחן יהיה קיים, בין אם תהיה קיים ובין אם לא תהיה קיים. אבל כאשר אתה יודע שיש שולחן, כאשר אתה יודע מה זה שמש, אתה בעצם יודע שאתה קיים. כי כאשר אתה חושב על שמש, אתה בעצם חושב על עצמך. כאשר אתה חושב על משהו מסוים, אתה תמיד חושב בסופו של דבר על עצמך. כי אתה לא יכול לחשוב על איזה דבר בלי לחשוב על איזה שאתה עצמך קיים. וכל אחד יתבונן על הדבר ויראה שאין שום מחשבה שאפשר לחשוב עליה בלי לחשוב על איזה שאתה עצמך קיים. כי כל מחשבה כוללת בתוכה ברמה כלשהי, במינון אפילו הכי קטן, את הקיום העצמי של עצמך. ומאחר שכל המחשבות כולן כוללות בעצמן בתוכן את ידיעת האני של האדם, אלא זה אומר שאף אחד לא יכול לא לדעת את הקיום של עצמו. זאת אומרת, אף אחד בעולם לא יכול לחוות בשלמות את ההיעדר של האני שלו. למה? כי כל מחשבה ומחשבה שרצה בתוך האדם, הוא תמיד חושב על האני שלו, ברמה כזו או אחרת. וגם אם בן אדם יגיד, אין אני, אין אני, אני זה אחד, או כל סיסמה אחרת, הוא עדיין מתייחס לאני של עצמו. עדיין הוא בוחר לעשות את הדבר הזה, עדיין יש אני. ולכאורה, איך אפשר להעלים את האני? מאוד פשוט, אפשר לא לחשוב על שום דבר. לדוגמה, אם תצליח לא לחשוב על שום דבר, או לחשוב על כלום, שזה בעצם אותו דבר, לחשוב על שום דבר, או לחשוב על כלום, או לא לחשוב על שום דבר, זה אותו דבר. אז ממילא, כביכול תוכל לא לחוות את האני. אבל זה כמובן, למה? כי בכלום לא צריך אני, כי כלום יכול להיות קיים בלעדיי. שגם פה צריך להבין, מה זאת אומרת, איך הכלום יכול להיות בלעדיך, אם אתה יודע מה זה, אם אתה יודע מה זה כלום, אתה מבין מה זה כלום, אם יש לזה משמעות, אז עוד פעם אתה קיים. אבל אם נדבר על דבר שהוא חסר כל משמעות, אז לכאורה אפשר לחשוב עליו בלי אני. כי כאשר הדבר הוא בעל משמעות, זה כולל בתוכו את הידיעה של האני, ושכל אחד יתבונן ושיבין את זה. המשמעות שאתה נותן לדבר, היא כוללת את האני. אבל אם נצליח לחשוב על דבר שהוא חסר כל משמעות, דיינו על כלום, על כלום פירושו שגם לא נבין אפילו שהוא ההפך של היש. כי אם אתה אומר יש ואין, ואתה חושב על ההפך של היש, אז עדיין יש לו משמעות. אבל נניח שלא נחשוב על כלום, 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 שום דבר מוחלט, ברמה שאי אפשר אפילו להסביר אותה. כי אם נסביר אותה, אז יש לה משמעות. אם יש לה משמעות, אז עוד פעם יש אני. בהנחה שנצליח, במילא יהיה אפשר לחוות או לחשוב
על דבר שלא כולל בתוכו תעני, ואם נחשוב עליו אז אני יעלם. אבל מה הבעיה? הבעיה היא שאי אפשר לחשוב על הדבר הזה. קודם כל ברמת ההגדרה, כי אם תחשוב עליו ותצליח לחוות את המשמעות שלו, אז במילה, אם יש לו משמעות, אז יש לו בעצם עוד פעם את המשמעות של העני, כי הוא כבר לא כלום מוחלט, כי אם יש לו משמעות הוא לא כלום. זאת אומרת, גם ההפך של היש, מה זה כלום? כלום זה ההפך של היש. יש ואין, האין הוא כלום, היש הוא יש. היש הוא ישנו, העין הוא איננו. אבל העין הוא לא באמת איננו, כי אתה עדיין נייחס למשמעות, אתה אומר הוא ההפך של היש. בכל מקרה, גם אם ננסה לחשוב על הדבר שאין לו שום משמעות, עדיין האדם עצמו לא יכול לחשוב על הדבר הזה, כי אף אחד לא יכול לא לחשוב על שום דבר במוחלטות. אין אפשרות כזה דבר, אתה לא יכול באופן מוחלט לחשוב על שום דבר. עכשיו, יש הרבה חוכמולוגים שאומרים, כן, אני יכול לחשוב על שום דבר. מה נבדוק? תנסה לא לחשוב על שום דבר. תוך כדי שאתה עושה את זה, ננסה לצוות אותך, נראה אם אתה מודע לקיום של עצמך או לא. כי אם אתה עדיין מודע לקיום של עצמך, אז כמו שאתה עדיין חושב. יותר מזה, זה שבן אדם לא זוכר על מה הוא חשב, זה לא אומר שהוא לא חשב על שום דבר. בן אדם יכול לקום באמצע השינה בלילה, פתאום הוא מתעורר, הוא אומר, וואלה, אני לא זוכר על מה חלמתי. אבל אנחנו יודעים שחלמת, אנחנו יודעים שחשבת, זה לא אומר שלא חשבת על שום דבר. זה שאתה לא זוכר על מה חשבת, זה לא אומר שלא חשבת. זה שאתה לא מרוכז, זה לא אומר שלא חשבת. בכל מקרה, בין כך ובין כך, אין שום טריק לא לחשוב על שום דבר, ואין שום טריק להעלים את התודעה על ידי מחשבה על משהו. אבל בכל זאת יש דרך. איך בן אדם, על מה האדם יכול לחשוב, שאם הוא יחשוב על הדבר הזה, התודעה שלו תיעלם? וכמובן שיש פה הרבה רמות והרבה עומקות, הרבה עניינים, אבל בקצרה נגיד שהדבר היחיד בעולם, היחיד, הדבר היחיד בעולם, הידיעה היחידה שאפשר לדעת אותה בלי לדעת את האני, זאת ידיעת המהות של האני. מה זאת אומרת? יש אני ולא אני. אבל האני והלא אני עשויים, ומה האני והלא אני, ומה תחושה, מה זה אני? אני זה תחושה, יש תחושה אני, יש תחושה לא אני, זה אני, זה לא אני. אבל האני והלא אני בתחושה הזו, התחושה של האני בתחושה של לא אני, ומה הם עשויים? מדבר שבו אין נפרדות בין אני ללא אני. זאת אומרת, אם האדם ישאל את עצמו מספיק פעמים, מה זה האני שלי? מה זה האני הזה? מה זה הדבר הזה? אני. ושאני אומר, אני לא מתכוון שאני אגיד, כן, זה מקום ריק. זה לא מקום ריק וזה לא כלום, זה לא עוזר לנו סיסמאות האלה. הרעיון הוא שאדם צריך לנסות להבין, לנסות להכניס לתוכו, לתוך האני, להרוג את האני. איך אפשר להרוג את האני? על ידי שמתחברים לישות שבה אין אני. מהי אותה ישות שבה אין אני? במהות של האני. כי האני הוא ביטוי, האני הוא ביטוי של ההיעדר, לא ההיעדר אני, של ההיעדר הפרדה בין אני ללא אני. למה? כי יש לנו אני ולא אני. זה אני וזה לא אני. יש אני ולא אני. אבל שניהם ביחד מחוברים בישות אחת שבה אין הבדל בין אני ללא אני, שבה אין שום הבדל, אין משמעות לאני ולא אני. כי גם, כי אם יש משמעות, כי גם המילה לא אני, זה לא כן יש משמעות של אני. זאת אומרת, לא אני, זאת אומרת, הגדרת את האני על ידי ההפך שלו. זאת אומרת, ההפך, בהפך של האני זה לא האין אני. כי אין אני זה עדיין יש אני. כי עצם זה שיש לך ההפך, אז יש גם את הדבר ההפוך שלו, אז עדיין יש אני. בכל מקרה, המהות של האני היא המקום, היא הדבר שבו אין הבדל בין אני ללא אני, וזה הדבר היחיד בעולם שאם חושבים עליו, האני נעלם לגמרי. וחושבים עליו, פשוט מתבוננים, מנסים להבין מה זה האני הזה, ומה הוא עשוי. מה זה הדבר, ועוד פעם, לא הכלום. צריך לנסות למצוא את הנקודה שבה האני והלא אני מתחברים לישות אחת. ואני אתן פה עוד נקודה, והיא שהאני והלא אני קיימים בתוך מקום וזמן. אני ולא אני, יש מקום, מקום של אני, מקום שלא אני. זמן שבו אני חושב על האני, זמן שבו אני חושב על הלא אני, והם מוגדרים אחד על ידי השני. ולפני האני והלא אני, שם אין מקום וזמן. זאת אומרת, כי המקום והזמן והאני והלא אני והרצון והדומם והצומח והחי והמדבר וכל מה שישנו וכל מה שאיננו, לא רק מה שישנו, כל מה שישנו כולל כל מה שאיננו, גם את האיננו נכניס לחבילה, שניהם עשויים מישות אחת שבה אין הבדל בין אני ללא אני, שבה אין הבדל בין יש לאין, שבה אין הבדל בשום דבר ושום דבר. מי שיעמיק את מחשבתו עד לרמה כזאת, עד שהוא יתפוס בחוויה שלו, בהבנה שלו, שימלא אותו בשלמות, את הנקודה שבה אין הבדל בין יש לאין,
שבה האין והיש הם דבר אחד, שבה כל הדברים זה אחד ממש, שאין הבדל, שהוא לא מצליח להבדיל בין ימין לשמאל, שהוא לא מבדיל בין מקום לזמן, שהוא אין לו אצלו מקום, שאין אצלו זמן, אז במילה הוא יוכל לחוות בתוכו את ההיעדר של העניבה. בונוס זה שאז הוא גם מבין איך נברא העולם, איך זה קשור, כי העני של האדם זה העולם הראשון שנברא, וכאשר תהיה בהיעדר של העני והעני שלך יחזור אליך, אז על בשרך אתה תחווה את בריאת העולם ותבין בדיוק איך ולמה הוא נברא, שזה כבר בונוס. ושיהיה לכולם המשך יום של עני שמחובר להפך שלו כישות אחת.